אני שומע את כל החיקויים של השדרנים שאתה עושה לנו בפוסטה. אוקיי. אוקיי? אוקיי, למה אתה אוהב לעשות חיקויים? חיקויים בפוסטה? אני אגיד את האמת. קודם כל, כאילו, מה זה כמו כולנו? אני לא יודע, אני גדלתי לתוך ארץ נהדרת, כאילו, לתוך ארץ נהדרת, מגיל 3, וגם בובה של לילה הציתה בי איזשהו משהו שהייתי עושה פעם, יש לי אפילו איזה סרטון מ-2012 כזה, שאני עושה חיקוי של אלישע לוי, אבל בכל מקרה... איזה עוד יש לך בארסנל? יש לי המון, יש לי המון, חוויתם את רובם, האהובים זה רז זהבי, האגדי, האגדי. בוא נספר לך סיפור. בוא נספר לך סיפור על ניסים ניסים, החלוץ של בני משאושה, ואבי קרגולה. אבל תשמע, זה פשוט כיף, כאילו, זה הסתלבטות על כדורגל הישראלי, שהוא גם ככה מסתלבט על עצמו בזה שהוא קיים, אבל אני אוהב את זה. אבל אני אוהב את זה, וזה סבבה לגמרי, אחי. זה מדהים. וזה... אז כן, זה כיף, אחי. הנאה צרופה. מסתלבט על עצמו שהוא קיים. דור צודק, אחי. דור צודק. אז אני כאילו, ככה זה זורם לי ב... אני עושה את זה הרבה אחרי שאני רואה אירוע מאוד מאוד מצחיק, כמו שעומר אצילי, נגיד, קדיש מזל טוב לעמית חנגל. כן, עמית חנגל היקר. עמית חנגל היקר, שיהיה לך הרבה מזל טוב. כאילו, אני אומר, איזה צפוי זה. כאילו, אין יותר טוב מעומר אצילי לעשות את הדברים האלה. עוד פעם לא בדק תעודת זהות, זה לא בדיחה שלי, אבל אני זורם איתה. כאילו, אתה אומר לך, מי שעשה את הבדיחה הזאת לעומר אצילי, כבר ראה את הפאנצ'ים של אחר. הוא כבר ראה את הטוויטר רועש גועש. עמית חנגל. עמית חנגל. זה ענק. טוב. גמרת אותי. כי בדיוק ראיתי את זה גם היום בבוקר עוד פעם. אי אפשר, אחי, אני בלופים, כל יום בבוקר זה הזמן שלי, זה מקום יוגה. עמית חנגל היקר. אתה פלורץ, אני רק רציתי לספר לך ולהגיד לך הרבה מזל טוב. אוי, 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 אוי. טוב. חבר'ה, אנחנו עוברים לענייני אקטואליה, לינוי אשרם פרשה, אפשר להגיד בשיא. בשיא, חלום שלי להגיע לשיא בגיל 22. אבל באמת בסיס, זאת אומרת, כאילו כבר... אני הבנתי שכאילו אחרי זה אתה זקן. הבנתי, כן, גם הממוצע גיל שם הוא נורא נמוך. אבל 22 זה... כן, כי זה כבר לא אותם... מה קורה, משה חוגג? או ג'יזוס. או עומר אצילי. או עומר אצילי, שהוא החוגג באמת בפועל. רגע, אבל זה היה גם עם דור מיכה, לא? כן, אבל דור מיכה מכחישים אותו, כי הוא כאילו לא כזה טוב. העונה. כאילו, אכזבת העונה, כאילו אם זה, שמים אותו בפריים, לרגע. אכזבת העונה, אוקיי. כן, לינוי אשרם, אני לא יודע, כאילו זה, כאילו שמעתי שהיא הולכת לפתוח מכון של עצמה. לא ליווי. לא מכון ליווי. התעמלות אומנותית. התעמלות אומנותית. חשוב לשים את הדגש, כי זה קריטי. אני בן אדם ששם דגשים. חד משמעית. אני חושב שזה כאילו, זה לגיטימי. אין לה כבר מה עוד להשיג, אבל לא ראיתי את רונלדו או את מסי אחרי שלושה כדורים, ארבעה כדורים, כדורי זהב, וטוב, מסי גם לא זכה במונדיאל, אבל גם רונלדו... פאקינג לוזר! אבל לא ראיתי אותם פורשים בגיל צעיר, תשמע, אבל אולי זה הכדורגל וזה, זה הבדל, אני יודע, אני רגיל לספורט שהוא ספורט קבוצתי ופחות פורשים בגילאים האלה, אבל שאלה בהצלחה, לדעתי... אז נשיג הרבה וגם הזכירו אותה לעד בערך. כאילו גם בטניס זה היה לא מזמן ככה, אתה יודע? שכאילו היו פורשים בגיל 31. ואז בא פדרר ואמר... ואז בא פדרר ונדל ואפילו ג'וקוביץ' כבר 33-4. אגב, הם שולטים עדיין בפחות ג'וקוביץ' שולט בענף בגיל כזה. ונדל לוקח גם צלמים בגיל כזה. אז למה לא? כן, ואתה אומר לעצמך, אפילו בוא ניקח את... טוב, אנחנו נגיד...